יש אנשים לא יודעים להכיר בערך עצמם. סיפר פעם אחד מגדולי ישראל שהדבר דומה לסיפור שהיה בזמנו, אז המציאו את הרכבות. היה כפרי אחד עשיר, שמע שיש קרונות, שזה בעצם סוג של עגלות כאלה, הוא מכיר סוס ועגלה, אז לא היה מכוניות, התחילו רק עם רכבות. הוא שמע שיש קרונות, עגלות כאלה, שנוסעות ללא סוסים. בלי סוסים הכל דוהר קדימה. זה נשמע לו פלא לא הגיוני, אנחנו היום רגילים לזה, לא מתפעלים, אבל אז שהיו רגילים שסוסים מובילים עגלות, פתאום שומעים שיש עגלות שדוהרות קדימה בלי סוסים, אמר שזה לא הגיוני. הוא היה כפרי שעם השנים התבסס כלכלית, התחיל להתעשר, היה לו כבר כסף, אבל עדיין גר בכפר, עובד אדמה, לא כל כך משכיל, לא יודע קרוא וכתוב. אבל העניין הזה כל כך סקרן אותו, אמר לאשתו, אני חייב לקחת חופש מהעבודה, לנסוע לעיר הגדולה, ופעם לנסוע ברכבת, לראות איך זה עובד. זה דבר פלא שמעתי שקיים. כשיכל קצת להתפנות, שכר עגלון, נסע שעות עד שהגיע לעיר הבירה, הגיע לתחנת הרכבת, רואה שם את הרכבת ממתינה, הולך קדימה, אחורה, מחפש סוסים, אולי עובדים עליו, אין סוסים. שאל איך עולים, או יש פה קופה, תקנה כרטיס. עמד שם בתור, יש סוגים שונים של כרטיסים. יש כרטיסים של מחלקה ראשונה, עם קורסאות ומקום מאוד יפה ומרופד, עם מראות וכו'. ויש את הכרטיסים של הקרונות הפשוטים, של הכיסאות מעץ, והכל שם היה עם כל הרעש. הוא לא יודע שיש הבדלים. עמד בתור עם בגדים של שבת, הרי לנסוע ברכבת, בא עם בגדים של שבת, לכבד את המעמד, והוציא שטר גדול של כסף, הניח שם. הקופאי רואה שטר גדול, אדם לבוש יפה, חשב זה עשיר, ברור שהוא רוצה כרטיס למחלקה הראשונה, אפילו לא שאל אותו, נתן לו כרטיס של מחלקה ראשונה. האדם הזה הוא לא יודע שמחלקה ראשונה שנייה. עלה לרכבת ויושב ומתפעל, הרכבת מתחילה לנסוע, איזה יופי, בלי סוסים, הכל נוסע, ישב על ספסלי העץ, נכנס למקום עם כל העיקרים המגושמים והכפריים שהיו שם. כולם עניים מרודים, חלק מהם עולים עם כרטיסים, חלק בלי כרטיסים. לפתע התקרב הכרטיסן. כל אחד משלם עולה עם כרטיס, ואחר כך הכרטיסן בא לבדוק למי יש כרטיס, למי אין. ברגע שהכרטיסן התקרב, רואה הכפרי העשיר הזה שהמון אנשים קופצים מתחת הספסלים. היו מתחבאים שם, אלה שאין להם כרטיסים, מיד נכנסו מתחת הספסל לפני שהכרטיסן יתפוס אותם. הוא מסתכל, רואה אלה נדחפים, נכנסים, חשב שזה חוק של הרכבת. גם הוא קפץ למטה, נכנס, נדחף מתחת הספסל. אבל אין מקום, הוא הגיע מאוחר עד שקלט מה קורה. ורגליו צצו החוצה, מחוץ לספסל. הכרטיסן מתקרב, רואה רגליים צצות מתחת הספסל, מיד חבט בו בבעיטה עזה ואמר לו, קום מהר, תביא את הכרטיס. היה בטוח שהבן אדם הזה בלי כרטיס. נעמד האדם, פותח את הארנק, מוציא כרטיס של מחלקה ראשונה. אמר לו, הכרטיסן, תגיד לי, אתה שפוי? אתה מתחבא מתחת הספסל? יש לך שם מחלקה ראשונה, אתה יכול לשבת שם עם קורסאות, יגישו לך קפה, תה, וילונות, מה אתה נכנס פה מתחת הספסל? אתה לא יודע להעריך מי אתה. אמר כך באותה תקופה אחד מגדולי ישראל, שיש אנשים שלא יודעים להעריך את עצמם שהם שייכים למחלקה הראשונה. חושבים שהם שייכים למקום, צריך להידחף מתחת הספסלים, לחשוב על שטויות, לעשות שטויות. אתה שייך למחלקה ראשונה. הקדוש ברוך הוא נתן לך יכולות, נתן לך כוחות, רק תגשים אותם. תאמין בעצמך שאתה מסוגל, תפעל ותעשה, אל תפחד. אלא מה? התרגלנו לא להעריך את עצמנו. התרגלנו לחוסר עשייה. אדם שלא פועל ולא עושה, כי הוא לא מעריך את עצמו. הוא חושב שאם עד היום לא עשיתי, אז כנראה שגם היום אני לא מסוגל. וזה לא נכון, זה דומה לסיפור שסיפר אותו תייר שהיה באפריקה. הוא הסתובב שם בין הכפרים של הילידים שם באפריקה, יש שם כל מיני שבטים. להפתעתו, הוא ראה בחצר של אחד הכפרים שם, ראה פיל ענק, מגושם, גדול. יש יתד נעוץ באדמה, והפיל קשור עם חבל ליתד, והוא לא זז. רובץ שם, עומד שם, רק שבא הבעלים ולוקח את החבל, מוביל אותו, הוא הולך אחריו. הוא התפלא, פיל כזה גדול. אם הוא רק ימשוך משיכה קלה, הוא מעיף את היתד באוויר ויכול לברוח.
הוא שאל את הבעלים של הפיל, תגיד לי, היתד הזה נעוץ כל כך חזק שהוא לא יכול להוציא אותו? זה לא נראה לי כך. הוא אומר לו, לא, הוא ודאי בקלות יכול להעיף את זה. פיל כזה ענק. אז למה הוא לא עושה את זה? אמר לו תשובה שיש בה מוסר השכל גדול. אמר לו, כי הוא לא יודע שהוא יכול לעשות את זה. מאז שהוא היה גור קטן, חיברנו אותו ליתד. ואז הוא ניסה וניסה ולא הצליח. אחרי שניסה המון ולא הצליח, היום שהוא כבר ענק וגדול, הוא אפילו לא יודע שיש לו את הכוחות שהוא יכול להתנתק מהיתד. בסך הכל צריך כמה פסיעות והוא מעיף את הכל. אבל הוא לא מודע לזה. כך יש בני אדם שמתוך ההרגל שלהם, שהם יחזיקו את עצמם כקטנים ולא מסוגלים, אם זה בשלום בית, אם זה בהתחזקות במצוות, אם זה לתקן מחדלים שנעשו בעבר. האדם הזה מרגיש, כנראה שאני לא שווה. הוא לא יודע שהוא כבר גדל והוא מסוגל ויש לו את היכולות. יש את המשפט המפורסם, כל העולם כולו גשר צר מאוד, והעיקר שלא לפחד כלל. מה פירוש המשפט הזה? כשמעמיקים בו יש בו הדרכה נפלאה, שיכולה לתת המון כוח לאדם במצבים שונים. נתאר לעצמנו, ניקח קורה, ברוחב נניח 40 סנטימטר, והיא ארוכה 500 מטר. נניח את הקורה הזו על הכביש, ונבקש מכל אחד ואחת מהיושבים כאן, שיעלה על הקורה בתחילתה, יצעד 500 מטר עד סופה, וירד מהקורה. 40 סנטימטר, 500 מטר. יש למישהו בעיה עם זה? שום בעיה. בן אדם עולה, צועד 500 מטר ויורד. ניקח את אותה קורה, נעלה אותה לגבהים, ונציב אותה על שני בניינים, נניח מגדלי התאומים לפני שנפלו. מכאן ועד כאן, אותו רוחב, אותו אורך. נגיד לבן אדם, תצעד מהבניין הזה לתאום השני, 40 סנטימטר, 500 מטר. רוב הסיכויים שמה יקרה לו? שהוא ייפול. אבל למה? כשהיה על הרצפה עשית את זה בקלות. עלית, צעדת, הלכת, ירדת, בלי שום בעיה. מה השתנה? התשובה היא, בקורה לא השתנה שום דבר. מה השתנה? הפחד של האדם. הלחץ שהוא נכנס, שאולי יקרה משהו, חוסר האמונה שלו בעצמו, שהוא מסוגל לעבור את זה בשלום, כי הוא מסתכל למטה, רואה את התהום, זה מפיל אותו. לכן הוא אומר, תדע לך שכל העולם, כל החיים בעולם הזה, העולם הוא גשר צר מאוד. אבל העיקר אל תפחד, כי אתה יכול. אם זה לא היה גשר במקום גבוה, אם לא היה גשר נטוי, היית רואה שאתה יכול בקלות, רק הדמיון מבלבל אותך, כי אתה לא מאמין בעצמך. אבל אם תאמין בעצמך ותפעל, אתה תראה את התוצאה.